שואל אותי שאלה, שאלה שהיא שאלת היסטוריה, היסטוריה. כן, למה ישראל וכולי. אז המהפך הגדול שקרה במדינת ישראל קרה בעצם עם תוכנית מאוד מעניינת, יומרנית, חשובה, שנקראת תוכנית שרון. ותוכנית שרון באיזשהו מקום הושפעה מאוד מעקרונות שהתחילו עם ארגנים וכולי, ובן עזר הווארד וכולי, זה התחיל המערכת הזאת, ואז התחילו להיבנות, נבנתה התפיסה הזאת של מה שנקרא, נקרא לזה באופן כללי, ה-Neighborhood Unit, יחידות שכנות, שבעצם בנויות בעיקרון, נבנות בניגוד לעקרונות שהיו קודם והגיעו אחר כך, שמתבטאות בגריד, כן, שאתה מדבר עליו. אז לכך הייתה השפעה מאוד מאוד גדולה, שבמשך שנים ככה נבנו הדברים, ובאמת אפשר לומר שהתהליך הזה נתמך על ידי הפיתוח הפרברי שהתפתח גם בארצות הברית וגם בצפון אירופה, כן, שאיננו בנוי על גריד, שהוא הפך להיות הבית קטן בערבה שכולנו רוצים אותו, וזה התהליך של הפרבור שהוא גם תרם לעניין הזה. וגם אם אתה עושה איזושהי שכונה עירונית, בראש שלך באיזשהו מקום אתה מנסה לעשות אותה פרברית, שהמשמעות שלה זה לא ליצור את הגריד הזה, לא ליצור את המערכת הזאת של התנועה העוברת ושל השעון העירוני, כן, השעון העירוני. זה בהחלט עדיין קיים בתוך העניין הזה, וזאת הסיבה שזה לא מתקיים. זה לא עובד בסופו של דבר. אני חושב שזה לא עובד, ואני חושב שהרעיון הזה של לחזור למערכת הגריד הזאת, שגם יושמה לפני קום המדינה, בכל התהליכים של כל המתכננים הטובים והמעניינים שהיו כאן לפני כן, כן, אם זה קליין ואם זה קאופמן ואם זה בן סירה ואחרים שעשו כאן הרבה מאוד עבודה ובעצם פיתחו את הגריד העירוני הישראלי, כן, בצורה טובה יותר. לא מדבר על גדס כמובן, שהוא לא היה ישראלי, אבל בכל זאת השפיע פה מאוד על דורות אחרי זה. ובאמת אנחנו לאט לאט, אני מקווה, חוזרים אל הגריד הזה ויודעים לבנות אותו נכון וטוב, כדי באמת להשיג חזרה את האיכויות העירוניות שאנחנו מתגעגעים אליהם, ואנחנו מתפלים לפעמים אנחנו לא משיגים אותם, בין השאר בגלל בוא נאמר התמריץ הפרברי שעדיין קיים בתוכנו כל הזמן כשאנחנו בונים שכונות חדשות. ובהחלט הגריד העירוני הוא ללא ספק פתרון מאוד מאוד נכון וטוב. כמובן יש עשרות כאלה, וזה, אפשר לפרש את זה, זה שפה מאוד עשירה בפני עצמה, זה לא גריד קשיח ויחיד, יש הרבה גרידים, אם נקרא לזה ככה.